Yours. Enemy one shot. Hello, mami. Ubara. עבר הרבה זמן כאן חלון, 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 אלביליה, חלון, חלון מה, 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 מה? Enemy destroyed, use your attack map to hunt down the rest of them וידאו לסושיאל זה משהו אחר, לצלם סט שלם זה משהו אחר, זה מה אני אומר לך לצלם עכשיו יש לך גם צלם באירוע, אני נסף שאני מבקש מישהו דורון פה קצת תמונות שלו שיזהה העניין הוא שאני הבנתי ממך, גו פרו לבי זיכרון לשעתיים, זה אומר שאתה מצלם סט שלו זה אומר שאם אתה רוצה לפרסם את הסט שלו אז אולי עדיף, גם בשביל הפרוטוקול להגיד לו שיזהה אנחנו עושים גור פרובה, תאמין לי שזה יהיה גם יותר מוערך.